חבר'ה, צריך לעשות אודישנים להחליט מי המורים שלנו. מה נעשה? יש לך רעיון? נזמן כמה אנשים. נראה אם הם מתאימים להיות המורים שלנו. סבבה. מועמד ראשון, כיתה י"ב אחת בבקשה. שלום, שלום. וברכה. היי. מה יש לך להציע לנו ולי"ב אחת? שלום, כן. אני מורה שנשארת, אני לא בורחת. נראה לי. אני רוצה להוכיח שי"ב אחת לא יכולים להעיף כל מורה. בערך. את האמת שאני מאמין בה. היא מסוגלת לזה, ואף מורה שנשארה לא לימדה את י"ב אחת. וואלה, צודק. התקבלת. וואו, יש איזה כיף! הם לא יעיפו אותי הכל בראש, הכל בראש! טוב, עכשיו צריך מישהו, מחנך לי"ב 2, שיקח אותם בידיים ויביא אותם לשיעורי חממה. נציג י"ב 2 בבקשה. היי שלום! היי. כולם אומרים שלשון, מתמטיקה ואנגלית הם השיעורים הכי חשובים במערכת, אבל אני מאמינה שהשיעור החשוב ביותר הוא שיעור החממה, ואני אגרום לכל התלמידים להגיע לשיעורי חממה. ומה יקרה אם הם ישרפו אותה? כיתה טובה באה גם כשהחממה עולה באש. צודקת, התקבלת. נהדר, תבואו אליי, נשחק חממות. אני בדרך. קדימה, נציג י"ב 3. שלום, היי. אני אחת שדורשת 100% נוכחות, ולכן אני אדאג שכל תלמידי מגמת מוזיקה יופרשו מהמגמה ויתחילו להגיע לשיעורים. וואו, מרשים. הלו. אני פה ממוזיקה. ואת לא כל כך טובה בזה. באמת הגיע הזמן שתפרשי. באמת תפרשי. את בפנים, אוי, תודה. עליי. נציג י"ב 4, בוא בבקשה. וואלק, אני באתי ללמד את י"ב 4, שחוכמת רחוב פי 1000 יותר חשובה מ5 יחידות מתמטיקה, פיזיקה, מחשבים, כל החרא. ואני מכין אחלה ג'חנונים. רגע. אני לא מבינה. הקטע של הכיתה המדעית, זה לא המקצועות המדעיים ביותר? כן, אבל מה עם הג'חנונים? יש בזה משהו. ג'חנונים. קנית אותנו. הלאה, קבלת. מעולה, אני עושה גם אחלה רסק, ביצה, מה שאתם רוצים, עליי. חבילה. י"ב 5, מועמד לי"ב 5 בבקשה. י"ב 5, מישהו? מה, אין מועמדים לי"ב 5? טוב, נו, שישארו עם מיכל עוד שנה. יאללה, נו. י"ב 6 בבקשה. אהלן, מה נשמע? שלום. כיתה י"ב 6 היא כיתה שלא חסר לה כלום, כן? עם זאת, אני מבטיחה להם כיתה טובה, מורים טובים, ללא ספק, מחנכת מצוינת. בקיצור, אני מבטיחה להם חופשה בקריבים ופרוטקציות לכל החיים. זו באמת כיתה שדורשת הרבה והיא ממש ברמה. כאילו. כן, אבל חופשה, בקריבים, פרוטקציות. למה מי עם י"ב 6, אם לא חופשה בקריבים ופרוטקציות? את בפנים, אחותי. אחלה, תודה. ביי, תודה. מועמד לי"ב 7 בבקשה. שלום. היי. אני מבטיחה שי"ב 7 יישארו כל יום עד השעה האחרונה ובהרכב מלא. וגם אין מצב שהם שוכחים מתי יש כל שיעור או מתי יש מבחן. יאללה, יהיה כיף. ואיך שאומרים, יש לי את האומץ להיכנס לאתגר הזה. הלו, יאללה אומרים לחמור, לא לי"ב 7. לא, את האמת שאני מאמין בה. אולי לא תצליח כמו חדווה, אבל היא מסוגלת. זה נשמע משימה, אבל מאחלת לך בהצלחה. תודה רבה. להתראות. נציג י"ב 8 בבקשה. אני מבטיחה שהכיתה תתחיל לשתף יותר פעולה ולהיכנס לשיעורי חינוך, הרי זה בשבילם. מעבר לזה, אני אוודא שהכיתה תסתלן בספר מחזור בזמן, והכי חשוב, בלי לעשות פדיחות. שיעורי חינוך. הלו, מה יש לך? שיעורי חינוך זה השיעורים הכי חשובים במערכת. תקשיבי, זו משימה די קשה, אבל בהצלחה את מתקבלת בשנייה. תודה רבה. נציג י"ב 9? תגידי, את לא מגזימה? היה לך 8 כיתות, עוד אחת את רוצה? כן, עזבי, זה מחזור לא נורמלי, לא צריך יותר מדי כיתות. בואי נפסיק. אבל היה רשום ברשימה 10 כיתות, אנחנו צריכים עוד מורה. נאלץ לדלג על אחת. אין נדלג על ברירה. אחת. טוב, נו. נציג י"ב 10 בבקשה. נציגה, אני מבקשת. סליחה, נציגה. אני מאמינה שבסביבה לימודית שבו מספר הבנות בכיתה שווה למספר הבנים בכיתה, האווירה טובה יותר. לכן אני אביא אלינו לכיתה עוד בנות. אבל כבר יש שם משהו כמו 99% בנות ואחוז פריק. אז אנחנו בבעיה.
כן, קטנה. אם תוכלי להוסיף קצת בנים, את יודעת, זה יעזור לנו, ואז את מתקבלת. אין בעיה. מצוין. תודה רבה. רגע, אז מי נשאר עכשיו? י"ב 10. לא, את הטוב אנחנו משאירים לסוף כמובן. מועמד רכז שכבה. הגיע? מה, איזה מועמד רכז שכבה? מה? לא, סליחה, אני הלו. לא מבין טל? מה הבעיה פה, נשאר פה עוד שנה. מה, לא, מה? לא, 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 חבל הזמן שלנו, בואו נלך, בואו. עוד שנה בוא. לא הספיק לך קצת, אנחנו לקחנו די הרבה פה. נכון, ס"ד זה מחזור קצת משוגע, אנשים פה לא באים תלבושת, צועקים כל הזמן, עצבניים, מעצבנים, אבל... די, טל, שמענו את זה מספיק פעמים. כן, אין, אני יודע, אין לנו מחזור ס"ד, זה באמת מחזור שלא יחזור, אבל עדיין, בואו נמשיך. נחשוב על זה. תשובות בהמשך. תודה, טל. טוב, אנחנו הולכים, בואו נראה לכם כולם מה זה באמת מחזור, מה זה באמת מחנכי מחזור ס"ד.